נגיד נקודה חשובה, יסודית ועמוקה בעניין התשובה. ברוך השם, עם ישראל מתעורר בתשובה גדולה מאוד. רק המציאות היא הרבה פעמים שאדם לא יכול לעשות מה שהוא רוצה לעשות, וגם מה שהוא יודע שצריך לעשות. אנחנו רוצים שלא יהיה לנו מידות רעות, ולא לכעוס בכלל, ולא להתגאות, ולא לקנא, ולא להקפיד. אנחנו רוצים להתגבר על תאוות העולם הזה, שנוכל לשמור את העיניים, לשמור את המחשבה. רק באמת הרבה פעמים, אנחנו מגיעים למצב שאנחנו לא יכולים. היצר הרע יותר חזק מאיתנו. לכן צריך לדעת, רבנו והצדיקים אמרו, בדור הזה של עקבת דמשיחא, זה אחד מההנהגות והמציאויות שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. ואנחנו נמצאים בתוך המציאויות האלה, שיש לנו פעמים רבות בכל מיני מצבים וכל מיני נושאים ועניינים, יצר רע שהוא יותר חזק מאיתנו. ואז מתעוררת השאלה, אם כך מה נעשה? אם אנחנו יודעים ואנחנו מרגישים את זה שהיצר רע יותר חזק מאיתנו, אז מה נעשה? רבנו אומר, מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא הרבה פעמים לא מקפיד מה האדם עושה או על המציאות שהאדם נמצא, אלא מה האדם רוצה ועל מה האדם מתפלל. כי גם שאדם לא מצליח עדיין להתנהג כשורה, והוא נכשל במידת הכעס, ויש לו תאוות, ויש לו בלבולים, ויש לו דמיונות, ולמי אין בדור שלנו, לכולנו, יש את כל זה. העיקר זה, לא זה שאנחנו נמצאים במציאות הזאת, העיקר זה שאנחנו מרימים את העיניים למעלה, ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תציל אותנו. כי ברגע שאדם מבקש מהקדוש ברוך הוא שיציל אותו מהמציאות שבה הוא נמצא, למעשה האדם זכאי במקום הזה. כי העיקרים של התשובה עכשיו, זה הרצונות שיש לנו בלב והתפילות שאנחנו מתפללים מהקדוש ברוך הוא, מבקשים ממנו, אבא, תציל אותנו מהמקומות שבו אנחנו נמצאים. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.